אני לימור, אני יועצת 24 שנים, עובדת עם בני נוער מתוכם בערך מחצית מהזמן, 12 שנה. אני ניסים כהן, אני למדתי תואר ראשון בספרות והיסטוריה, בבית ברל כפר סבא, למדתי תואר שני במדעי הרוח בסמינר הקיבוצים, ולמדתי מטפל סביבתי, מטפל התנהגותי. מהם הסימנים הכי חשובים שצריכים להדליק נורה אדומה בזוגיות? שאני מוגבלת או הפוך, מוגבל, זה הולך לשני הצדדים. אני מאוד מאוד מאמינה בתחושות בטן. אם יש תחושה לא נעימה, אם הקשר הוא יותר מדאיג ויותר גוזל אנרגיה נותן אנרגיה ומשמח ובכיף, אז כבר אנחנו צריכים לשאול את עצמנו שאלות. קשר שמרגיש מלחיץ, שהוא חונק, שמלווה באסור לי, מותר לי, אסור לך, מותר לך, זה כבר מדאיג. זה יכול מאוד להחמיא, שמישהו כל כך אוהב אותנו, שהוא רק רוצה להיות איתנו, שרוצה שרק אנחנו נהיה איתו, ושלא נסתכל על אף אחד, והיחיד שנהנה כל הטוב שיש לנו לא להציע, זה הוא. זה לפעמים גם נוח מאוד שעושים בשבילי ודואגים לי וקונים לי ומביאים לי. איך אפשר לדעת אם מישהו שולט בנו בצורה לא בריאה? אני חושב שברגע שכל דבר אתה חושב מה הוא יגיד לך, אותו אחד, או אתה חושש מהתגובה של אותו אחד כלפיך, זה יכול להיות בכל דבר, בדבר יומיומי, בדבר פחות מיומיומי או יותר מיומיומי, יש לך פחד מסוים, אז זה בעיה. מה הקווים האדומים שלך לגבי זוגיות? קודם כל אמינות, שיהיה אמינות בין גבר לאישה, שלא יספרו סיפורים, שלא ידברו דברים שהם לא נכונים, שהם לא אמינים. כמובן שיהיה בגידה, שזה קו אדום הכי גבוה. בוא נגיד, בגידה, זה, איך אומרים, בל יעבור. מה הקווים האדומים שלך לגבי זוגיות? שקרים, בגידה, חוסר אמון, כל המצב הזה עם האלימות נגד נשים. הקווים האדומים שלכם לגבי זוגיות? זוגיות? חוסר נאמנות, שקרן, שקרים, בוגדנות, הידרדרות, חוסר אכפתיות, אין לה כבוד, הדיבור שלה לא מתאים, שהיא מסתירה שהיא מדברת עם עוד דברים. היא לא מרשה לי להיכנס לאינסטגרם ולחיים הפרטיים שלה. הקווים האדומים שלך לגבי זוגיות? הקווים האדומים שלי בזוגיות זה גבר שלא יודע לכוון, לא יודע להרגיש, שהוא מאוד אגואיסטי ומקשיב רק מהצדדים שלו ולא מהצד שלי. זוגיות זה שתי מדעים, אז זה הקו האדום שלו. אז הקווים האדומים שלי לזוגיות, כבוד ואמון. כי בלי אמון אין כלום, וכבוד, כי אם אין את הכבוד הזה אז כאילו, אז כאילו שם לכולם. איך אפשר לעזור לחבר או חברה שנמצאים בזוגיות לא טובה ולא מבינים את זה? לא בצורה של טענות או כעס, אלא שבא ממקום של זה מדאיג ואנחנו דואגים, ומה אנחנו מרגישים כשאנחנו רואים את הקשר הזה. אין הרבה, אני רוצה להגיד שאין המון. צריך לעורר בבן אדם את התחושה שזה לא בריא. לפעמים אתה צריך לשקף את מה אתה עושים, אתה חבר ויש לך חברה ידידה שעוברת באחת יחסים כזאת לא טובה, לשקף את זה. לפעמים אתה לא מודע למצב, לסיטואציה של המצב של צב. לדבר, להתייעץ, גם לשאול חברים קצת איך זה נראה מהצד, אנשים שהם סומכים עליהם, לשתף בן אדם מבוגר, לשתף איש מקצוע. עמותה שקוראים לה פורום מיכל סלע. יש לה אתר שהוא נותן מידע מאוד מאוד מהימן בנושא הזה, ובתור התחלה של בדיקה, כל אחד וכל אחת יכולים להיכנס ולראות אם יש איזה שהם סימני אזהרה מה5 שמופיעים שם. יש לנו 5 סימני אזהרה, אז הרבה לפני, כשמתחילה מערכת יחסים, אם מרגישים שנהיה איזה סוג של ניסיון להשתלט, או איזה סוג של ניסיון לבודד, ולהקטין את הקשרים האחרים שיש, ולשלוט במה שהצד השני עושה. נכון, אבל האנשים שמתמחים בלשלוט בנו או להזיק לנו, יש להם גם הרבה פעמים קסם מאוד מאוד גדול. זה אנשים שהם צ'ארמרים. וזה בא ביחד, ואז יש לי את הדבש ויש לי את העוקץ, ואני מתבאסת לוותר על הדבש הזה,
אז אני סופגת את העוקץ עד איזה שלב שזה נהיה מסוכן, ואז זה כבר קשה לנתק את זה.